שלום וחג סבות שמח לכולם ולכל מי שמני ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לנו לפני זה וכל ההתוועדות שבעזרת השם אנחנו נעשה אחרי זה, כולם יהיו מוקדשים לרפואת שרבת יהודית חיה. אז ההתוועדות הזאת נמצא איתנו כאן אורח, קוראים לו דוד, כמו דוד המלך, בעל היולה של היום בלילה. והיום בלילה זה חג השבועות, שבעצם היום בלילה קיבלנו את התורה. לפני 333 שנים. ותגיד משהו. ומה עוד קיבלנו? קיבלנו גם את תורת החסידות, נכון? הילולה של הבעל שם טוב. וגם ספר תהילים, דוד המלך. את שניהם יש קשר ביניהם. המשך אני כבר לא יודע. אז מה הקשר בין הבעל שם טוב לדוד המלך? מה ההבדל? וכתוב שבני ישראל הם קיבלו את התורה, הם היו ביחד. כן. כתוב ביחד שם ישראל כנגד הר, כאיש אחד בלב אחד. שהם היו ביחד. וכמו שאמרנו ביום שישי, אמרנו שאנחנו פותחים את הקמפיין החמישי של הבית חב"ד וירטואלי. ו...
וכל מצווה בעזרת השם יצפה בהתוועדות הזאת, אז כל מצווה יכול להעביר את זה ולשתף את גדולת אנשים, אז שיעשה את זה. וכמו שאמרנו, שנמצא איתנו כאן אורח מאוד מאוד... חשוב. תגיד עוד משהו. מה להגיד? ברוך השם, ברוך השם, תבואו לבקר את הבית חב"ד, תשתפו, תבואו לבקר את הבית חב"ד שלנו הווירטואלי, תשתפו, תנו לייק. וכל מי שיכול בפייסבוק, בוואטסאפ, באינסטגרם, בטלגרם, אפילו בטיקטוק, כי מתי ש... מתי שהתחילו עם כל הטכנולוגיה. אז מתי שהתחילו עם כל הטכנולוגיה, עם הרדיו, אז הרבה חסידויות דיברו נגד זה. ורק הרבי הוא אמר שצריך לדעת איך להשתמש עם כל הטכנולוגיה הזאת. אם מפסים עם זה, כמו שאני עוד, כמו הבית חב"ד, זה הדבר הכי טוב בעולם. אפילו עשו שיעורי תניא דרך הרדיו. אבל אם לוקחים את הטכנולוגיה הזאת, ובמקום להפיץ את התורה ואת היהדות, עושים עם זה דברים רעים. מעלים לקדושה. הפוך. אם עושים עם זה דברים טובים, זה טוב. אבל אם עושים עם זה דברים רעים, כמו שפעם אחת היה נער בן 15.5 שהתאבד כי עשו לו שיימינג בפייסבוק. אז התאבד. אז אם עושים את הדברים האלו, זה הדבר הכי רע בעולם. צריך לדעת איך להשתמש עם זה.
ובמלחמת המפרץ. היית במלחמת המפרץ? אתה היית? אני בן 21, איך אני? לא, אני לא הייתי. מה היה במלחמת המפרץ? זה סדאם חוסיין, אנחנו. הוא זרק טילים פה, וכולם פה בארץ פחדו, כמו עכשיו. עכשיו כולם פוחדים מהטילים, מהיין. ורק הרבי אמר שהארץ הזאת זה המקום הכי בטוח בעולם. נכון. ולא צריך לא לפחד, וכמובן לא להפחיד. נכון. לא לפחד ולא להפחיד. יפה מאוד. מה תגיד לי? אני יכול להגיד. אני לא טוב בזה. לחיים, לחיים ולברוך. המשפיע אורח. מה? המשפיע אורח הוא קצת מתבייד. מה אני יכול להגיד? תגיד, תגיד, תמשיך. אתה משפיע אורח. אני אורח. אני גם אורח בסרטון. בהתוועדות. בגלל שהמשפיע האורח שלנו קצת מתביין, זה שערינו. אז היום בלילה זה גם הלולה של הבעל שם טוב. שהוא בעצם הקים את כל החסידות בעצם. כן. כל החסידות זה מהבעל שם טוב. כל החסידיות. וחג השבועות זה עניין של ביטול. של ביטול למה?
כנשמע לנו נעשה ונשמע. קודם כל נעשה. אחר כך נשמע מה כבר יצא לעשות. כן. ויש סיפור על מישהו שהיה שיכור ברוסיה. הוא אמר הרבה, חיים הרבה מאוד, ובאותה התוועדות דיברו על ביטול. אז הולך ברחוב, וכששאלו כשהשוטר שם, הוא שאל מי הולך, הוא לא אמר אני הולך. ואמר, הביט הוא לא הולך. הוא לא אמר, אני הולך. מה הוא אמר? הביט הוא לא הולך. ועכשיו העורך שלנו, הוא יסביר לנו מה זה ביטול. איך אני יכול להסביר מה זה ביטול אם אני בעצמי אין לי ביטול? אבל פי האורח. תמשיך. אתה אורח. לא, אבל אני לא יודע לדבר עם אני לא יודע להתבייד. אל תדבר, אני לא יודע. וכמו שאמרנו מקודם, שנמצא איתנו כאן משפיע אורח, שקוראים לו כמו דוד המלך בעל הילולה של היום בלילה. ועכשיו הוא התוועד איתנו. בעשר שנה. אמרנו שנמצא איתנו כאן משפיע אורח. אמרנו את זה כמה פעמים, חבר'ה, המשפיע אורח לא יודע לדבר. צריך להקשיב למשפיע הראשי.
מה אתה עושה? עדיין מצלם? אתה כבר סבורה עדיין? מה? אז רבוי סי, לקחת על עצמנו איזו החלטה טובה לכבוד שבועות. החלטה טובה ללמוד חסידות, להגיד הרבה תהילים. וללמוד עוד חסידות. ועוד קצת תהילים, עוד קצת, ועוד ועוד קצת. ושנעשה הרבה נחת לקודש ברוך. החלטה טובה אבל רבותיי, לזרוז הגאולה. שיהיה משיח נאו. מה במין להורח לדבר איתנו? שיהיה גוד יום טוב, גוד יום. גוד יום טוב, גוד יום. חג שמח רבותיי, חג שמח. אני עושה לי קפה, אתה רוצה קפה? כן? יש אתה רוצה לחיים? קפה, קפה, נס קפה אתה רוצה? כמה סוכר? אז בגלל שהצטרפו כמה מנויים חדשים לבית חב"ד, אז נספר את הסיפור אם הדבר הכי גדול בעולם הוא לעשות טובה למישהו אחר. אתה מכיר את הסיפור הזה? אתה מכיר את הסיפור הזה? לא. פעם אחת רבי שלמה קרליבך, ופעם אחת הלך ברחוב בתל אביב והוא ראה יהודי זקן שהוא מנקה את הרחוב והגוף שלו היה כפוף, אבל השכינה הייתה על הפנים שלו. אז הוא אמר לו שלום, ואותו איש אמר לו עליכם שלום. אז הוא שאל אותו מאיפה אתה, ואז הוא אמר לו אני מפיינשנה. ואז הוא על הבלם, למה? כי זו פעם ראשונה שהוא פגש לשאול מפיינשנה. ואז הוא שאל אותו, האם אתה מכיר
את רבי קלוני מוסקלמן. אז למה כן, אני למדתי אצלו בכל הילדות שלי. ואז סיפרתי בגיל שבע, אז שלחו אותו לאושוויץ, למחנה עבודה, כי חשבו אותו בן 17. ואז שאל אותו, האם אתה תוכל לספר לי עוד אליו? כי אני קורא הרבה את הספרים שלו. אז הוא אמר לו, כן? לא. אז הוא שאל אותו, האם אתה חושב שאחרי המחנות אני יודע לזכור משהו? אז הוא אמר לו, כן. ואז הוא אמר לו, את קבלת השבת עם הרבי, עם רבי קלונימוס, אני לא יהיה לי איך לתאר לך. עמדנו כל הילדים ורקדנו מסביבו. ואת המשפט הוא אמר לנו, אני לא אשכח כל החיים שלי. הוא אמר לנו קינדרלך. תאי רדיס זה קינדרלך. תמיד תזכרו שהדבר הכי גדול בעולם הוא לעשות טובה למישהו אחר. כן. והוא סיפר לו כמה טובות הוא עשה בלילה באושוויץ. כשעל הרצפה היו אנשים שאיבדו את כל המשפחות שלהם. ואז הוא סיפר לו שגם מתי שהוא רצה למות, אז הוא שמע את הקול של רבי קלונימוס קלמן, שאומר לו שהדבר הכי גדול בעולם זה לעשות טובה למישהו אחר. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות כמובן עם המשפט. ‫הפי האורח שהגיע אלינו, ‫בתקווה גדולה ‫שעכשיו נזכה להתוועד עם הרבי ‫בעיר הקודש, שזה בירושלים. איפה שהמשפיע אורח גר. ובהר הקודש, שזה בהר הבית. ובבית המקדוס השלישי, ובתי חסומיות מאמין. אמן. לחיים, לחיים ולברוכה וחג שבועות שמח לכולם.